אז נראה שנשארנו ללא התמיכה של הידידה הכי גדולה שלנו. אבל יש לכם חבר של אמת חדש, הפוטה ברר, קרקו, ובאמו, אתה לא יודע לכסף. וואו, איזה כיף, מצטרף אלינו נשיא ארגנטינה, חביר מילי. היא מילי. כן, שנחת אמש בישראל כדי להביע בנו תמיכה. אייל, אני סליחה על הקורס שבאתי רק עכשיו, אני הגעתי ברחוק בשנות ה-80. כן, מה באמת מביא אותך לפה אבל? תראה, אני בודק כל הזמן איפה בעולם יש מזג אוויר טוב למעיל אור. עכשיו זה פה. הרווחנו. וגם מחר, דבר ראשון, על הבוקר, איך שקמים ב-12, מעבירים את השגרירות מהרצליה פיתוח לירושלים. כן. גם אם זה יעביר את כל האזור. מההתנגדות של הפלסטינים. לא, בגלל הסלו שאנחנו עושים שם. אני מרים כזאת פריזה, באמוס הפורר, לינדה קרנה. וואו, איזה יופי. כן, אבל זה לא הכל. אני האמת באתי לתת סיוע כלכלי מידידה שלכם ארגנטינה, 40 מיליון פזו. תודה לו, תודה לו. וואי, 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 וואי. חבל על הזמן, דיציס. שמעת? 40 מיליון. לא צריך יותר את האמריקאים. רגע, זה יוצא 270 שקל. זה לא הכל. יש בדרך גם נוסעת אלפקורס ושק של כדורי אצטקה, חוקי כבש, עם היד של מרדונה.